השרון? אנחנו כאן איתכם, רמת השרון. ידים על רמת השרון? כל הכבוד, מחיאות כפיים לשתי הקבוצות ויכולי חזרה לליגה הלאומית מהר, מהר כמה שיותר מהר לעשות. בהצלחה. רייכרד, עם הניסיון הראשון עבור רמת השרון. אוניה קאצ'י, רייכרד. אוניה קאצ'י, כדור טוב עכשיו, הנה עכשיו הוא מקבל את הכדור, אוניה קאצ'י מביתה. צונה שמה של נטיה סקיה, שים הכנסת הכדור לעברו של אוניה קאצ'י.
הנה ניסן עכשיו על הביתה של מליקה, עולה גבוה גבוה מעל השער של זלמנוביץ'. דן עידן דן עכשיו כדור טוב לתוך הרחבה, זה מסוכן. הנה עוד ניסיון עכשיו על הביתה הזאת של שר אביבו. צהריים טובים חברים, מוכים הבאים מצדון בלוד, 6 דקות של כדורגל, עדיין 0-0 בין רמת השרון לאדומים אשדוד. אז אדומים כמובן כבר ירדה לליגה א', אבל רמת השרון ממש לא הבטיחה את מקומה עדיין בליגה הלאומית. היא במקום ה-12 בטבלה, 2 נקודות בלבד מעל כפר קסם שנמצאת במקום ה-14, המקום שמוליך למשחקי המבחן בתום העונה. משמע רמת השרון חייבת כאן את הנקודות כדי להתרחק מהתחתית. בואו נעבור בזריזות להרכבים תחילה. עם האורחים מאשדוד, נתן זלמנוביץ' הוא השוער בין הקורות, שחקני השדה בנאל אדרי, גל אסולין, סרדה, בחידן דהן, דוד חוג'ה, ליאור ליגלם, רועי פדידה, אייזק פפו, לירוי רביבו וסער רביבו. אלו 11 היום בלבן של דוד רביבו. מעבר השני, רמת השרון היום עם ניב אליאסי בין הקורות, שחקני השדה איתמר גורי, איתי בן חמו, גרגורי אבדול, עידן רטה, רועי רבינוביץ', בן רייכרט הקפטן, רועי מליקה, נטי אסקיאס, דוד דגו ופטר אונייקאצ'י. שתי הקבוצות מגיעות לאחר שספגו חמישיות במחזור הקודם, כאשר אשדוד הופסה 5-0 על ידי נוף הגליל, ורמת השרון הפסידה בביתה כאן בלוד 5-1 להפועל כפר סבא. בואו נראה את הניסיון של אסקיאס. הנה הניסיון, וואה, כדור הזה שם כמעט ומגיע לעברו של אונייקאצ'י. כן, אבל אלון, זה כבר, אלון, זה כבר לאורך כל העונה, זה לא משהו חדש. אלון, אתה יודע מה אותי מפתיע? הזכרנו את העובדה שרמת השרון הפסידה 5-1, וכאשר היה כבר 4-0 דקה 20 לכפר סבא, משמע התפרקות טוטלית, וחיים שבו עולה עם אותם 11 שפתחו את המשחק. זה באופן אישי, אותי זה הפתיע. Thank you.
אבל חבל, אבל חבל שאדומים, לא, אני אומר, חבל שאדומים אבל מתפרקת בשבועות האחרונים, אתה יודע, אז נכון, ירדתם ליגה, אבל תשמרו קצת על הספורטיביות, אתה יודע, הם סופגים רביעיות וחמישיות, וכבר אין ערך, אין ערך ספורטיבי כל כך למשחקים שלהם, משהו שעד לפני מספר שבועות לא יכולנו להגיד, אתה מבין? אז אני מצפה מאדומים אשדוד, שבאמת, למרות המצב הקשה והכל, והשלמת הירידה, תבואו. אז אנחנו עם אותו 10 דקות של כדורגל כאן בלוד, עדיין 0-0 בין אדומים אשדוד לרמת השרון, עדיין ממתינים למצב המסוכן הראשון כאן במשחק, כפי שהזכרתם גם אסקיאס וגם אוניקאצ'י בחלק הקדמי של רמת השרון. דגו, עם הכדור המעניין הזה לתוך הרחבה, אשדוד מחיקה את הסכנה, אייזק פפו, אסקיאס, עם הכדור עכשיו רועי רבינוביץ' מאבד את הכדור, זו הזדמנות לאשדוד לצאת קדימה. דן רוצה את הכדור, מסירה לא טובה של רועי פדידה. אסקיאס, גורי, אסקיאס, רייכרד, דגו, רייכרד, עם הכדור לעברו של מליקה, רייכרד, עוד ניסיון להכניס את הכדור לתוך הרחבה. Oh, no.
כדור הקרן עכשיו של רמת השרון. חכה רעה מאוד, הכדור מגיע לבו של דגו על סף הרחבה, מתמאמה במסירה, עוד הזדמנות לשדוד לצאת קדימה. האם פדידה עובר טוב? דן נמצא ברחוק, פדידה עדיין עם הכדור, צריך לשחרר את הכדור בזמן, יש שם עבירה. דן, יש לו רגל שמאל טוב על הבחור הזה, רביבו, רייכרד, אייזק פפו לוקח את הכדור בלי עבירה. הנה רביבו, אסולין, אייזק פפו, פדידה יכול לשחרר ביתה, זה מה שהוא עושה. הכדור הזה לידיים של אליאסי. כרטיס צהוב, רמת השרון, פר 30, אבדולי גרגורי. כדור חופשי, לזכותה של אדומים אשדוד, רביבו ליד הכדור, הקפאה טובה לתוך הרחבה, יש שם נבדל, אומר הכוון. אסקיאס, עושה לשלוח את הכדור לעברו של אוניקאצ'י, זלמנוביץ' יוצא לא מספיק טוב. כדור חוזר לעברו של דגו. עוד ניסיון של סער רביבו, לשלוח את הכדור עכשיו לעברו של פדידה. זה יכול להיות מצב טוב עבור אדומים אשדוד. פדידה בתוך הרחבה, עדיין פדידה, עדיין פדידה יותר מדי לבד. עוד ניסיון עבור אדומים. נטי אסקיאס עכשיו.
אסקי אס מוריד את הכדור. קאט שנוגח פעם אחת, הנה מליקה עם הסיבוב. גורי אסקיאס עידן דן עכשיו מתחיל בדהירה שלו, מוקף על ידי ארבעה שחקנים בכחול. תראו את השמאלית של עידן דן, תראו את דן, תראו את דן עם הביתה. איי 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 איי, עשה את המהלך כל כך יפה. מליקה אחד. גרגורי אבדול מוצא את אסקיאס, עוד כדור לתוך הרחבה לידיים של זלמנוביץ'. Bye.
גורי מקבל את הכדור מרייכרט, מרים את הראש, כדור הזה עמוק מדי, יוצא החוצה. רייכרט, הנה מליקה מקבל את הכדור, אבל איפה הכדור ואיפה השאר? דבח, הנה פעולה טובה של דבח, אבל למה לא למסור? למה לא למסור? דגו, אוניה קאצ'י, אייזק פפו עכשיו. עידן דן. כדור טוב עכשיו. זה יכול להיות מעניין, אבל הביתה, הביתה לא מספיק טובה של ליאור ליגלם. תופעת בכורה שלו בהרכב הפותח העונה. Thank you.
רייכרד. דגו, יהיה בכדור לבוא של רייכרד. הנה ניסיון עכשיו. אסקיאס מנסה להכניס את הכדור לא מספיק טוב. אשדוד, רועי פדידה, כרטיס צהוב. גרגורי אבדול, רבינוביץ', דגו, עובר טוב דגו על האגף, מאבד את הכדור, מיליקה. רייכרד, עוד כדור לתוך הרחבה לעברו של מיליקה. Thank you.
הנה ניסיון עכשיו של פדידה להעביר את הרוחב. דגו רייכרד מקבל את הכדור, גורי מליקה, מליקה עובר טוב, עדיין מליקה בתוך הרחבה, הנה דגו, דגו עם הניסיון בעיטה. רייכרד עכשיו, רייכרד בתוך הרחבה, עוד ניסיון עכשיו להכניס את הכדור, מליקה, הכדור הזה יוצא החוצה,
דגו. כדור חוזר לעברו של אוניה קאצ'י. רייכרט. גורי. מליקה. שעשרה, רמת השרון, איתמר גורי, כרטיס צהוב. דוד חוג'ה עם כדור ארוך. יופי של מהלך עכשיו של פדידה. מוצא את עידן דהן, נכנס עם הכדור לתוך הרחבה. דהן, עדיין דהן, נופל. מה אומר השופט? שום דבר. רייכרט מקבל את הדאבל פס בחזרה. דגו. דגו עם הכדור, דגו עם הביתה לידיים של זלמנוביץ'. תוספת זמן, דקה אחת. בוא נראה את הכדור לעברו של הסקיה, שימה בעיטה. הולכת רחוק רחוק מהשאר של זלמנוביץ'.
כדור חופשי עכשיו, בלי זכותה של האדום עם אשדוד. ביום המחצית הראשונה, אדומים אשדוד 0, מרמת השרון 0. אחד, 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 אחד. אז אתם שוב איתנו במחצית השנייה, אנחנו מתקשים לשמוע אתכם, נקווה שהקשר יחזור בהקדם. 0-0 עדיין בין רמת השרון לאדומים אשדוד. נעדכן אתכם על שני חילופים מהצד של אדומים אשדוד עם פתיחת המחצית השנייה, כאשר ליאור ליגלם וגל אסולין פינו את מקומם לשון וייס ועבדאללה חליחל. אין שינוי מהצד של רמת השרון. 0-0 זו התוצאה עם פתיחתה של המחצית השנייה. צריך להגיד את האמת, לא ראינו יותר מדי במהלך החצי הראשון, מעט מאוד מצבים גם מהצד של רמת השרון גם מהצד של אדומים אשדוד. משחק מאוד מאכזב צריך להגיד. בוא נקווה שהחילופים הללו בעיקר בצד של אשדוד יכניסו כאן שינוי מרענן למשחק. ניסיון עכשיו של אדומים עם רואי פדידה, לא מצליח למצוא שם את אייזק פפו. גרגורי אבדול, רבינוביץ', כדור הולך לעברו של בן אלדרי, חזרה לאחור למתן זלמנוביץ'. כדור החוץ של רמת השרון. מליקה, התערבות טובה שם בהגנה של דוד חוג'ה. יש עבירה על אדומים אשדוד, יהיה כדור חופשי עבור הקבוצה המקומית, עבור הקבוצה האורחת. חברים, אתם שומעים אותנו עכשיו? כן, הנה, יופי, יופי, יופי. סוף כל סוף הסתדר. יאללה, נו, מה, תכניס אותנו קצת, כי לא קורה כאן כלום על הדשא. תן לנו איזה סיפור טוב, לקואוץ'. קרב על השמפו, תראה מה קרה, בגלל בקבוק שמפו, אני לא מאמין, בגלל זה הם הולכים לרדת לליגה א', לא להאמין. איי איי
הבעיה שגם פה, גם פה הם לא נלחמים, אתה מבין? מלא היו קצת מחפפים באימונים, אבל היו באים להילחם על המגרש במשחק בשישי, אבל גם פה זה לא קורה. איי, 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 איי. שמע, חסרים כל כך הרבה... רגע, בוא נראה את הניסיון של פדידה, הכדור הולך למשקוף! וואו, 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 וואו. איזו הזדמנות שם לאדומים אשדוד, פדידה מגיע מצוין לכדור הרוחב של עבדאללה חליחל. רק במזל, הכדור הזה ננעץ במשקוף של ניב אליאסי. נכון. תשמע, אבל אני אגיד לך את האמת, רמת השרון לא מסוכנת בעליל, משמע גם אין איזשהו חשש שאדומים אשדוד תספוג כאן בדקות הקרובות, כי אפשר לראות מחצית שנייה, אדומים אשדוד לא ראה בכלל, עם אייזק פפו עכשיו מוציא את הכדור לאחור, הנה לירוי רביבו, מעביר את הרוחב לא מספיק טוב, מי מצליח להצטרף שם, זה וייס המחליף, שון וייס, פפו. מאבד את הכדור, זו ההזדמנות של רמת השרון עכשיו לצאת קדימה, עם אוניה קאצ'י. אתה יודע, אבל רס, תמיד היה איזה ילד מיוחד שצומח במחלקת הנוער, איזה מישהו ש... יש איזה מישהו כזה? נכון, לבני יהודה. נכון, נכון. איי, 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 שבע דקות בתוך המחצית השנייה ללא שערים, אולי עכשיו, הנה הניסיון של אסקיאס, וואו, זה היה קרוב ל-1-0 של רמת השרון, יופי של ניסיון שם של נתי אסקיאס. כדור הקרן עבור רמת השרון, 52 דקות של כדורגל עדיין ללא שערים, המגרש היחיד ללא שערים, נכון רז? זה הזמן עבור דוד אגו. כדור הקרן שלו, לא מספיק טוב. אם צריך להגיע לשם זה רייכרד. רייכרד מהאוויר, אוי ואבוי. איי, איי, איי. כן, כן, הם לא מנצחים היום בבעיה רצינית מאוד. בינתיים יש שם פגיעה של... Yes!
הנה ניסיון עכשיו של רייכר, טל ספר רחבה, לא מצליח להעביר את המסירה. דגו, עובר טוב. הנה רטה. מצליח להגיע לכדור הזה. רטה, אין שם אף אחד, כדור לא מדויק. רבינוביץ', כדור הולך לעבורו של איתמר גורי. הנה רייכרד מקבל את הכדור עכשיו, נופל, אין עבירה של פפו. עוד הזדמנות עכשיו, זה יכול להיות מעניין. דגו, כדור טוב לתוך הרחבה, הכדור הזה יוצא החוצה. אדוני
פדידה. פדידה. רייכרד. אסקי אס לא מדייק במסירה. קדימה, אנרגיות, רמת השרון, קדימה! דגו. הנה ניסיון עכשיו. רייכרד מהאוויר. דגו. מליקה, כדור טוב לתוך הרחבה. חילוף ראשון ברמת השרון, יוצא מספר 9, נתנאל אסקייף, אסקייף ונכנס, מספר 16, אור אוסטרין. חילוף גם באסטוד, יוצא 23, גירול רביבו, ונכנס 77, ניב נבלת. Gabi, Gabi. Assistente.
הנה ההסתלמות של רמת השרון עכשיו עם מליקה. עידן דהן עכשיו, זה יכול להיות מסוכן מבחינת אדומים אשדוד. דהן יחפש את רגל שמאל החזקה שלו, מוציא את הכדור רע מאוד. פדידה, פדידה, מרחוק פדידה. דגו אוסטווינד כניסה שמה של אייסק פפו ברייכרט אוסטווינד הולך על ביתה רייכרט, רוניה קאצ'י וייס, וייס עם הכדור, יכול לשחרר בעיטה, אוי ואבוי. דגו גורי
מליקה, עובר טוב, אוניה קאצ'י. פדידה הולך לעברו של דן, אייזק פפו, פפו מקבל בחזרה, זה מסוכן, הולכים שמאלה לעברו של סער רביבו, המגן השמאלי, הרמה לתוך הרחבה, תוציא סאו למאמן מקצועי חיים סאבו רמת השרון. יוצא 91, רואים אליקה נכנס 77, נתרן חגני. יוצא מספר 10, מצטגו דוד, נכנס מספר 17, חמזה מואטי. חילוף שלישי, יוצא 19, איתמר גורי, ונכנס 7, אייל אבדי. קדימה רמת שרון, קדימה! עבדה לחליחל. פדידה. עידן דן, ברגל שמאל, דן יורה, וואו, זו ביתה, יופי של הצלה שמה, של ניב אליאסי, יורד מצוין לכדור הזה. אוסטוויד, כדור טוב עכשיו, זה יכול להיות מעניין מבחינת רמת השרון, מי מצליח להגיע לכדור הזה? הניסיון היה שם של מספר 77, נתי חגני, רייכרד, רייכרד מרחוק, ירידה טובה של מתן זלבנוביץ', שודף את הכדור לקרן, לאט לאט המשחק מתחמם לו כאן, מתעורר לו באצטדיון בלוד, 13 דקות לסיום המשחק. אוסטוויד עם כדור הקרן עבור רמת השרון, מי מצליח להגיע לזה?
רייכרט. אבודי. הנה עוד ניסיון לאוניה קאצ'י. מה אומר השופט? כדור עונשין מ-11 מטרים. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של רמת השרון. כרטיס צהוב, שר 4, אשדוד, דוד חוגה. כן, כדור עונשין ב-11 מטרים, לזכותה של רמת השרון, 10 דקות לסיום המשחק, לאחר עבירה על פטר אוניה קאצ'י בתוך הרחבה. השופט ניב ארד מסמן לעבר הנקודה הלבנה, כאשר אור אוסטווינד המחליף, כבר ליד הנקודה, 1-1 מול מתן זלמנוביץ', יכול לתת כאן שער סופר חשוב לרמת השרון במאבקי התחתית. אוסטווינד, אוסטווינד, זלמנוביץ' לוקח! רגע, יש פנדל חוזר, איזו החלטה של ניב ארד. על מה פנדל חוזר? רגע, אבל... רז, אבל האם... אבל האם... לא, אבל לדעתי הרגל האחורית, הרגל הימנית של זלמנוביץ' הייתה על קו השער בזמן הביתה של אוסטווינד. אתה יודע, זו החלטה מאוד מעניינת. כמובן שהכוון עומד על קו השער והוא זה שסימן לשופט. פנדל חוזר לאוסטווינד, ניסיון נוסף עבור רמת השרון. אוסטווינד, הפעם הכדור הזה ברשת. 1-0 לזכותה של רמת השרון. השחקן הוותיק ביותר על קר הדשא מפקיע השער מספר 16. הוא נכנס אזור דקה 60 משהו כזה, פלוס מינוס. קדימה! זה הזמן גם לברך את אור על הולדת בנו. מזל טובו עד 120, לגדל אותו לתפארת. כן, אדוני אשדוד הייתה עדיפה במחצית השנייה, הגיעו לכמה מצבים לא רעים בכלל, אבל ההחלטה הזאת בסופו של דבר להעניק פנדל חוזר לזכותה של רמת השרון. אור אוסטווינד בועט. הנה כאן ה... לדעתי זה דוד חוג'ה. כן, דוד חוג'ה.
שיבוא עם נעלי קט רגל, שיבוא עם נעלי קט רגל, שלא יסכן את החלוצים. בוא נראה בינתיים את פדידה בתוך הרחבה. פדידה נופל אין שום דבר, כדור רוחב. החכה שמה מתוך הרחבה. אמרנו, הדויים אשדוד לא רעים, לא, מחצית שנייה, עוד פעם, ראינו כאן מחצית השונה קטסטרופה, באמת משהו מחריד מה שראינו. אבל מחצית שנייה, הדויים אשדוד לא רעים בכלל, הגיעו למצבים, גם פדידה, גם עידן דן עם רגל שמאל מחוץ הרחבה, בהחלט שווים כאן לפחות טקו במשחק הזה, אבל כמו שאמרנו, הפנדל בסופו של דבר של אוסטרין. לא היה מספיק טוב, לא, לדעתי לא. הוא לא היה מספיק טוב היום, זו הסיבה שגם הוא פינה את מקומו, לא הרגשנו אותו יותר מדי. לדעתי ליגת העל זה קצת גדול, אבל עוד פעם, זו דעתי. באשדוד, יוצא, מספר 25, אדרי בנאל, ונכנס, מספר 5. שוב בשורות אשדוד, כאשר שון אדרי נכנס על חשבונו של בנאל אדרי, בלם יוצא, בלם נכנס. אנחנו עם 6 דקות לסיום המשחק. רייכרד מוריד את הכדור עכשיו לאחור. בואו נראה אם הדויים אשדוד תצליח להגיע לעוד מצב טוב לעבר השער של ניב אליאסי. לקח כדור גדול מהבעיטה של עידן דן לפני משהו כמו 10 דקות. אדרי, כדור הולך שמאלה לעברו של סער רביבו. סיון שם לא מספיק טוב של ניב לבנת, עוד אחד מהשלושה מחליפים של דוד רביבו היום. כן. לא נכנסו. רגל אחת חייבת להיות על הקו. כן, הרגל הימנית, הרגל האחורית, הרגל השמאלית הייתה מקדימה, הרגל הימנית הייתה אחורה, היא הייתה על הקו. רגע, ניסיון עכשיו, לב ראש של פדידה, אם אתם תוכלו לראות את זה פעם נוספת, אנחנו נשמח. פדידה עכשיו בתוך הרחבה, עובר טוב בעבר השופט, כדור עולשים ב-11 מטרים לאשדוד. וואו, השופט קרוב לאירוע, פדידה נופל, הוא יותר נכון מופל ברחבה. בוא נראה כאן, בין שניים, כלום. לא, פדידה אבל דוחף את הרגל שלו לתוך השחקן, הרגל של שחקן ההגנה, תראו את זה. בוא נראה אותו, המגן השמאלי הקבוע של אדומים אשדוד, סער רביבו, עדיין מחפש את שער הבכורה של העונה, הילד הזה בין ה-20, אחד על אחד מול ניב אליאסי, רביבו פנימה, אחת, סופר מוצדק כאן בלוד, ויש עוד מספיק זמן לשחק כדורגל. מפקיע שער, סער רביבו, מספר 12. קדימה רמת שרון, יש זמן, קדימה. מזל טוב, מברוק מאיתנו. שם יפה.
זה שם יפה. אה לא, אבל כולם קוראים לו מיכאלה, לא? זה המשך של השיר. ברור, מה? זה שיר אגדי. מיכאל זה שם של בן, אבל קוראים לו מיכאלה. נו. אני אומר לך, נו מה, הוא זרק את עצמו. בוא נעז, בסך הכל, סך הכל רז, נשרקו ארבעה פנדלים, כולם לא היו ולא נבראו. אבל אלון, המקצוע שלהם, המקצוע שלהם זה שופטים, אתה יודע, הם צריכים לקחת את ההחלטות הללו. זה לא מקצוע קל, אבל זה המקצוע שלהם. אוסטווינד. הלוואי, הלוואי, לא יודע, כל דבר שאפשר, רק שיפסיקו עם השטויות, כמה טעויות, כמה טעויות, אלוהים. תוספת זמן, 6 דקות, קדימה רמת שרון. הניסיון של פדידה, וואה. זו ההזדמנות של רמת השרון עכשיו לצאת קדימה, עם נתי חגני. אחד על אחד מול סער דבח. חגני עובר טוב. כדור הולך ימינה, לעברו של אבדי, יאללה אבדי, עוד אחד משני המחליפים. רבינוביץ'. רטה עבר שמאלה. אוסטווינד, כדור טוב לתוך הרחבה, וואה. אוסטווינד.
אוסטווין. יוצא מספר 11 רועי פתידה ונכנס מספר 27 צבי אלעד. עבדי הנה ניסיון עכשיו כדור לברו של חגני רייכרד, רטה, זלמנוביץ' לוקח את הכדור הזה שריקת סיום, כאן בלוד אחת אחת, בין רמת השרון לאדומים אשדוד. אדומים אשדוד אחד, הפועל מרמת השרון אחד. שבת שלום, חג שמח, ולהתראות בימים יותר טובים. כל טוב לכם.